אין אש, אין עשן, יש אוויר חם. הרבה אוויר חם. שוב התפוצצה לה בכל רעש גדול, פרשה שאותה מיירו להגדיר כחמורה, שקשורה להדלפת מסמך מלשכתו של ראש הממשלה. הפרטים שהותרו לפרסום בימים האחרונים ובשעות האחרונות על הפרשה הביטחונית החמורה בלשכת נתניהו צריכים להחריד כל ישראלי. על פי החשד, אנשי נתניהו פרסמו מסמכים סודיים וזייפו מסמכים סודיים כדי לטרפד את האפשרות לעסקת חטופים. האופוזיציה הסתערה כמובן על ההזדמנות לקטוף רווח פוליטי, אך הציבור ברובו נותר בערפל. חלק קטן מהאירוע הותר רמש לפרסום על ידי בית המשפט ועורר שאלות קשות. יש הוראה מפורשת של בית המשפט בנושא הזה, שבא ואומר, מה שאפשר לפרסם על הפרשה הזאת זה X, זה מה שנתן בית המשפט אתמול החלטה. זה לא נכון, אתם לא קראתם את ההחלטה. לא, לא, בית המשפט אמר מה אסור, לא מה מותר. החשוד המרכזי בפרשה הוא אלי פלדשטיין, יועץ שעבד בסמיכות לראש הממשלה נתניהו, שנעצר בחטף בשבוע שעבר ביום שני בידי השב"כ, מאז נמנע ממנו מפגש עם עורך דין. קרה כאן דבר מוזר שהתקשורת יודעת יותר מאיתנו משום שאנחנו מנועים מפגש. אנחנו נמצא שהדברים אינם בדיוק כפי שהם משתקפים כעת בתקשורת. על פי מה שהתיר רמש בית המשפט לפרסם, החקירה החלה לאחר שהתגבש חשד בצהל, נוכח פרסום תקשורתי, לפיו מידע מודיעיני מסווג נלקח מתוך מערכות צהל שלא כדין, וקשור לסוגיית שחרור החטופים. בפרשה נחקרו עוד שלושה גורמים במערכת הביטחון. אחותו של פלדשטיין שיתפה אמש בחשבון האינסטגרם שלה. שנים הקריב למען המדינה בשירות צבאי, כרגע הוא בצינוק של שבק כבר שבוע בלי לפגוש עורך דין, תכף הוא יוצא חזק יותר, אמיץ יותר, מבין שהוא בצד הטוב של המפה. עוד קורבן לספין פוליטי מביך ומביש. גורם המעורה בחקירה ששוחח עם חדשות 14 טען כי מדובר ברדיפה פוליטית ובמאמץ לגייס את מדינה נגד ראש הממשלה בדומה לפרשיות חפץ ופילבר. לא משנה שהיו אין ספור הדלפות מהקבינט ואתמול אנחנו רואים את אחד המדליפים הראשיים, מר גנץ, עומד ובוכה על הדלפות. שאני מקווה בכל ליבי שהחשדות החמורים כל כך יתבדו. כל ישראלי פטריוט צריך לקוות שלא היו דברים מעולם. לפני שיצאנו מהממשלה אמרתי ששיקולים פוליטיים חדרו לקודש הקודשים של ביטחון ישראל. התרענו על כך בזמן אמת, הגענו לשלב ההוכחות. בלשכת נתניהו עדפו את הטענות ואמרו כי המסמך שפורסם כלל לא הגיע ללשכתו מאמן, וראש הממשלה למד עליו מהתקשורת. הנה מסמך הנחיות שנמצא במנהרה של בחירי החמאס על ידי חיילנו. חיילנו מצאו את זה. אגב, זה בתקשורת אמרו שזה סינואר. לא יכול להתחייב שזה סינואר, אבל אני מתחייב שזה בחירי חמאס. מגוחך לומר שפרסום כתבה אוהדת לישראל בעיתון גרמני, שבו פורסם מסמך שכמותו פורסמו קודם לכן באישור וסמכות, גרם נזק כלשהו למסע ומתן לשחרור החטופים או לביטחון ישראל. להפך, המסמך סייע למאמץ להחזרת החטופים, וחשף את שיטות חמאס להפעלת לחץ פסיכולוגי על הממשלה והציבור, בהאשמת ישראל בכישלון השיחות לשחרור החטופים. סינואר הוא המכשול, לא רק המכשול, המכשול היחיד לשחרור החטופים. כי במקום שהלחץ יהיה מופנה כלפי סינואר, שבמרתפים שלו מוחזקים החטופים והחטופות, הוא מופנה כלפי ממשלת ישראל. מאז תחילת המלחמה אנו עדים לשיטפון של הדלפות מגמתיות ופליליות, משיבות קבינט סודיות, דיונים ביטחוניים וחסויים הקשורים לשחרור חטופים, הדלפת הסרטון המבושל נגד חיילינו בשדה תימן, וההדלפה של חברי הכנסת קריב מתוך ועדת חוץ וביטחון, תמוה מאוד מדוע מכל ההדלפות הללו דווקא מסמך זה, שתוכנו היה ידוע לכל וסייע למדינת ישראל, זכה לחקירה כה אגרסיבית ומגמתית, הוסיפו בלשכה. היום נעצר קצין צהל, חשוד נוסף בפרשה, שבא כרגע וכנראה בכוונת מכוון, רבה נסתרה לגלוי.